שלום רב, אנו שמחים להגיש לכם את המגזין החדש שלנו, צפייה מהנה. דליה לוינהר פינקס שוחחה עם דוקטור ארדיטי המסביר כיצד אפשר לחיות עד גיל 120. שלום, אני הזמנתי לשיחה את דוקטור ארדיטי, רופא קונבנציונלי, מומחה בקרדיולוגיה, מומחה בפנימאות ומומחה גם במניעת מחלות לגיל המבוגר. שלום לך דוקטור ארדיטי. סיפרת לי שאתה מתכוון לחיות עד 120 שנה. 120 שנה ובאיכות טובה. תספר לי איך עושים כזה דבר. טוב, תשמעי, היום אני בן 76 ונהנה מאיכות חיים טובה מאוד, אבל לפני כ-14 שנה המצב לא היה ככה. בגיל 62 הייתי חולה כמו כל אחד בגילי וסבלתי ממחלות כמו סוכרת, כולסטרול גבוה, לחץ דם, ואפילו הייתי שממן עם איזשהו קרז מכובד. עד שיום אחד נכנסתי לספרייה וגיליתי ספר חדש שמספר משהו שלא למדנו באוניברסיטה בזמן שאני הייתי סטודנט לרפואה, והספר התמקד בשינויים שמתרחשים בגוף שלנו כאשר אנחנו עוברים את הגיל 40. ואז הבנתי שהשינויים האלה משפיעים על הבריאות שלנו, ואם אני יכול לתקן אותם, אני אוכל לשמור על החיוניות שלי, ואני אוכל לשמור על האורח חיים תקין כפי שהייתי רגיל, ולא לסבול מכל מיני מחלות שאני נתקלתי בדרך שלי, וניסיתי לטפל באמצעות תרופות. איך אפשר לשמור על זה? אז אני אספר לך. קודם כל, כשאנחנו מגיעים לגיל 40, בערך 40-50, מתחילים, הגוף מתחיל לשנות את הפעילות שלו, ולדוגמה, הוא לא סופג את המזון או את החומרים הוויטמינים והמינרלים שקיימים במזון. המערכת החיסונית נחלשת, החילוף חומרים יורד, והבלוטות השונות בגוף מתחילות לייצר פחות ופחות הורמון. ואיך אנחנו יודעים את זה? אנחנו יודעים את זה מכיוון שאנחנו הולכים לרופא ומרגישים לא טוב, ואז אנחנו הולכים לרופא והוא מוצא לנו כל מיני בדיקות לא תקינות, ואז נותן לנו תרופות, אבל הוא לא מחפש מה הם הסיבות של השינויים האלה. ולכן אני מצאתי שבגיל, אחרי גיל 40, אם אנחנו מוצאים בבדיקות מעבדה רגילות ולא מחפשים מה המחלות, אלא מחפשים מה הסיבות של התלונות שלנו, אנחנו יכולים למצוא את החומרים הביולוגיים שחסרים לנו ולהחזיר לגוף את החומרים האלה, ואז הגוף מקבל את החומרים האלה בברכה ומתחיל לתפקד בדיוק כפי שהיה בגיל יותר צעיר. אז הכל מושתת בעצם על בדיקות מעבדה. הבדיקות מעבדה הן בדיקות שמאפשרות לנו לגלות מה חסר לנו בגוף. הבעיה היא שלפעמים הבדיקות מעבדה הן לא עוברים אינטרפטציה נכונה, מכיוון שכאשר אנחנו צעירים, הרבה חומרים ביולוגיים בגוף נמצאים בגבול העליון של הנורמה, של העקומה הנורמלית. אבל כשאנחנו זקנים, או אנחנו מגיעים לגיל מבוגר, הערכים האלה יורדים לגבול התחתון של הנורמה, אבל להיות בזה במסגרת אבל הנורמה... אבל נורמה זה משהו שנקבע על פי נכון, ממוצעים או... אבל מכיוון שזה במסגרת הנורמה, הרופא אומר לנו, אתה בסדר, הבדיקות מעבדה בסדר, אבל אני מרגיש לא טוב.
אז עכשיו, מה שאני עושה זה להעלות את הערכים האלה שנמצאים ברמה נמוכה, לערכים שהיו לנו כשהיינו צעירים. אותם החומרים ביולוגיים שאנחנו מקבלים, יכולים לעקוב בבדיקות מעבדה עד שהם יגיעו לרמה מתאימה שהיו לנו בגיל 30. ואז בדרך כלל... זאת אומרת, הזאת... גיל מבוגר זה לאו דווקא גיל הזהב או פנסיונרים או... בעצם גיל מבוגר זה יכול להיות גם גיל 30 ו-40 שהערכים האלה משתנים נכון. בעצם, ואז... נכון, מבחינה ביולוגית, בן אדם יש הרבה יותר צעיר, אבל מבחינת קרונולוגית הוא יכול להגיע לגיל... ברור. מה, ש... מה שמתאים לו. וזו הסוד של העניין. זאת מדע שהתפתחה ב-15 שנים האחרונות בארצות הברית, ולכן אני נסעתי לשם, גם למדתי את התורה, ואז אני משתמש כמובן בעיקרון הזה כדי לשפר את האיכות החיים. מה שקורה לאנשים בגיל הזהב, שהאיכות החיים הולכת ומתדרדרת, מכיוון שקיים איזשהו ניוון של הרקמות. ברגע שאנחנו נותנים לגוף את החומרים שהוא יכול לתפקד בצורה יותר טובה, הוא מחדש את הרקמות, הוא מנצל את המזון בצורה יותר יעילה, רמת הסוכר יורדת, רמת הקולסטרול יורדת, מכיוון שהגוף יודע לקחת את החומרים האלה ולהפוך אותם לאנרגיה. ואז אנחנו מרגישים יותר חיוניים. זאת אומרת, זה גם אורח חיים עכשיו. אורח חיים, נכון. אורח חיים, אני מניחה גם צריכה להיות פעילות גופנית. מאפשר לנו, ברגע שיש לנו כוח ויש לנו אנרגיה, מאפשר לנו לעשות פעילות גופנית. לפעמים הבן אדם מבוגר לא מסוגל לעשות פעילות גופנית, מכיוון שחסר לו, אין לו כוח. הוא פשוט מאוד מתעייף מהר מאוד. זה אחד הסימנים שהגוף שלו לא מנצל את המזון לייצור אנרגיה. וברגע שהוא יקבל את החומרים שחסרים לו בגוף, כדי שהחומרים האלה ייקחו את המזון ויהפוך אותו לאנרגיה, הוא ירגיש יותר טוב. בסדר, זה בריאות פיזית, אבל היום מדברים על שילוב של בריאות פיזית ובריאות נפשית, מה שנקרא well-being. זאת אומרת, צריך גם כאילו לטפח את הנפש, צריך לעשות איזשהו אימון לזיכרון, אימון המוח, זה היום מאוד מדברים על זה. איך כל זה נכנס ל... זה פשוט מאוד. ברגע שאנחנו מרגישים טוב יותר, אנחנו... בפחות סטרס. אנחנו מפחדים פחות. אנחנו ממודדים יותר טוב עם כל הבעיות שקיימות בחיים. כלומר, כאשר אנחנו חולים, הגוף שלנו מייצר הורמון שנקרא קורטיסול. הקורטיסול הוא הורמון שלמעשה גורם לנזק בגוף שלנו. גורם לנו לנזקים ברקמות, גורם לנו לנזקים במערכת החיסונית. גורם לסוכרת, אנחנו משמינים כתוצאה מזה. לעומת זאת, אם אנחנו מרגישים יותר אנרגטיים, יותר בריאים, אז הרמה של הסטרס יורד, הרמה של הקורטיסול יורד, ואז אנחנו יכולים גם כן לתפקד מבחינה מנטלית יותר טוב. אז אנחנו יכולים לעשות דברים, ללמוד מקצוע חדש, או לעשות דברים שקודם לא יכולנו לעשות, מכיוון שה... המוח גם כן צריך אנרגיה בשביל לתפקד, ברגע שאין לו אנרגיה הוא מתפקד פחות, יש לנו בעיות בזיכרון, יש לנו בעיות כאלה ואחרות, ולכן המפתח של כל ההתפתחויות, כל המניעת מחלות, היא פשוט מאוד להבטיח שהגוף שלנו יקבל את החומרים הביולוגיים שנחוצים לו, כדי שהגוף בעצמו יתקן כל הדברים, כפי שעשה תמיד כשהיינו צעירים. ואז באמת אם הגוף בריא ויש את האנרגיה והכל, אז הגוף פנוי לדברים אחרים לעשות. כן. ברגע שאנחנו פנויים, אנחנו יכולים לעשות, להתחיל מקצוע חדש, אנחנו יכולים ללמוד דברים חדשים, וזאת אפשרות להתפתחות של המוח גם כן. מצוין. כמו שאת עושה. זה באמת מאלף. אני מודה לך שהסכמת לבוא איתי להתנסות הזו. בבקשה. לא מצינו את הנושא, אנחנו נמשיך ונשוחח. בבקשה. המון תודה. בבקשה, תודה. בבית הראשונים נערכה תערוכה לציון 90 שנה לעיר הרצליה. ובתערוכה הוצגו תמונות של רחוב סוקולוב מראשית שנות ה-30 ואילך. יש לנו כאן אירוע חגיגי, הרצליה בת 90,
וכאן נפתחת הארוחה של הרחוב הראשי של העיר, רחוב סוקולוב, שהוא לב ליבה של העיר הזאת. רחוב סוקולוב הוא אחד הרחובות הראשונים והמרכזיים של הרצליה. הוא קיים במתכונת הזאת כבר למעלה מ-80 שנה, כי בשנת 1932 חנך אותו לא אחר מאשר נחום סוקולוב, נשיא ההסתדרות הציונית בזמן ההוא. זה היה בזמנו רחוב חולי לגמרי. היו דוארים בו סוסים, נוסעות בו עגלות, אבל כמובן שמאז הוא עבר דרך ארוכה. צריך אולי גם להסביר ולהזכיר שיש בארץ רק שתי ערים שהרחוב הראשי שלהם הוא רחוב סוקולוב. זה הרצליה, ובעקבותיה גם רמת השרון. הייתי בת 3 כשהגענו להרצליה. אז איך את משווה את רחוב סוקולוב החדש למה שאת רואה פה? וואו, באמת. כן. זה אבא שלי. זה אבא שלך? אחרי ליפובצקי, איך קראו לכם? לי? שיניתם הרי. לי? הוא שינה את השם. נבות. נבות. את מנחם נבות. נחיק, אחי. נחיק. נחיק, זה אבא שלו וזאת אחותו. מה אתה אומר? בטח שאני מכיר את נחיק. וזאת אחותו. עם אותך כאן. נוסטלגיה. נוסטלגיה. כן. וזה באמת משקף את האווירה ברחוב או שזה... אני זוכר שסללו את הכביש הזה. אתה ממש זוכר את זה? לרמת השרון. כן. קודם היו נוסעים לתל אביב. דרך רעננה, כפר מלאל, רמתיים, פתח תקווה. אז איך אתה מעדיף את רחוב סוקולוב? כמו שהוא נראה היום או דאז? תבין, אז רחוב סוקולוב היה מבן שפר, מגן בן שפר, עד צומת גליל ים. כולל ויצמן. כן. זה היה סוקולוב. אוקיי. אני רואה בתמונה את גיסי אברהם שנוסע על סוס. כן, זה היה רחוב סוקולוב דאז. דאז, רחוב. והוא היה ממנהלי אגד, מבוני אגד בהרצליה, איש יקר, בן 93 היום. עד 120. זוכר את הרצליה, ואת הרצליאני מהתחלה? כן, מהוותיקים. באיזה אירוע זה צולם? פתחו את הדואר. פתחו את הדואר. סניף הדואר בהרצליה, הנה שרה בן שפר. לא. ממול. תחנת אגד. ואני זוכרת כמה אהבנו לנסוע באוטובוסים, כי הנהגים ברובם היו הורים של חברים שלנו, או מאותה כיתה, או מכיתות אחרות. היה קיוסק של ההורים של שלמה אבינרי. קיוסק של ההורים של שלמה אבינרי, וגם שם נהגנו לקנות. זה היה על רחוב סוקולוב? כן, על רחוב סוקולוב, קרוב מול מה שעכשיו הרחוב בן גוריון. אוקיי. והשדרות, שדרות חן, שהולכות לכיוון צפון, משהו כזה. וכאן, איפה הקיוסק של טוקר? הנה, כאן אנחנו רואים בצילום מרחוק את אגד, וכאן עמד הקיוסק של טוקר, והוא נמצא כאן עכשיו הבחור, הוא הגיע, בחור. בעלי הקיוסק טוקר נמצא כאן עכשיו, הוא רק לא שומע כל כך טוב, אז צריך לצעוק אליו בשביל לקחת אותו הנה. אני אמרתי שלי לא היה מי שיחנך אותי, אבל אבא שלו היה גליציאנר שחינך, והיה עוד אחד, אולריך, המסעדה. אני, אז היה מול הקיוסק שלנו, הייתי רץ שם כל פעם להסתכל, משחקים ביליארד, כל מיני דברים, והייתי שומע גם גסויות, עד היום זוכרים את זה. מה אתה אומר? כן, חביבי. מה אתה יכול להגיד על רחוב סוקולוב? על רחוב סוקולוב. אתה יכול להגיד על רחוב סוקולוב. אני זוכר שנחום סוקולוב ביקר בהרצליה. כן? ממש? ממש. ואז קראו לרחוב רחוב סוקולוב. אם תשאל אותי באיזה שנה... בעודו בחיים, אם תשאל אותי איזה שנה זה היה, אני לא זוכר. אתה זוכר שנחום סוקולוב ביקר בהרצליה? ודאי, זוכר. הייתי כשקראו על שמו על זה ברחוב סוקולוב. ומאז נקבע השם. כן. הוא בא, הוא היה בזמן שקראו על שמו. כן. בוודאי. ואיך אתה מעדיף את רחוב סוקולוב דאז או כמו היום? אני מעדיף את הרצליה דאז מאשר הרצליה של היום. גם בהרצליה, גם מי שלא מכיר אחד את השני, אומר שלום. אז הנה יש לנו הזדמנות כאן
לראות את, את העיר כמו שהיא הייתה, ואת הרבה יותר צעירה. בכל זאת, מה מרגש אותך פה במקום הזה? ראשית, הסתכלתי על התמונות, וזה מאוד מרגש אותי לחזור לעברי, ולראות את הרצליה שאימא שלי בתור ילדה לקחה אותי לכל המקומות האלה, והייתה איזו אווירה שכל אחד הכיר אחד את השני, וכל אחד שאל לשלומו של השני, והייתה אווירה של משפחה פה בהרצליה. האמת שזה מוטיב חוזר. לפני דקה מישהו בדיוק אמר את אותו דבר, שלזה הוא מתגעגע. לא אכפת לו איך נראה הרחוב, הוא מתגעגע להרצליה דאז. נכון, לאותו ירקן ולאותו קצב שכולם נפגשו, ולזה שמכר את הדגים, וכל אחד היינו עוברים מחנות לחנות, ולאן היה לקנות תמרוקים, וכל מיני דברים כיפים שהיו, אחים שוורץ. יופי, תודה איה. תודה. רחוב מרכזי, כל ההיסטוריה של העיר עברה דרך רחוב סוקולוב. היה הנהג הראשון של הרצליה. נהג אגד? לא היה אגד. זה היה אוטובוס. אוטובוס. כן, והיה לו את האוטו הראשון בהרצליה, לא אוטובוס, היה בנז. לפני שהיה מרצדס בנז. אוטו עם גלגלי עץ, עם שפיצים מעץ ואמברקס בחוץ, והתמונה ישנה פה והם לא פרסמו אותה. יש לך איזה טביעת אצבע פה שאתה יכול להשביע? יש לי כמה, כן. כן, בוא נראה. טוב, הפרויקט של דינור מגדלי אשרמן, אם אתה מכיר. כן, ודאי ודאי. והמגדל של אזורים פה. אהה, אוקיי. המגדל הגדול. אפשר קולנוע זיבור. כן, אוקיי. ועוד הרבה פרויקטים. טוב. משה עזריאל וחבריו לגרעין ביקרו בביתו של יצחק שדה, השוכן בגבול יפו בת ים, והתארחו על ידי בנו יורם שדה ורעייתו זיווה. לפני שנים רבות עלה מרוסיה איש צעיר בריא ומגודל, יש פיצות חצף במחצבה, עבד בפיש, היה חבר בגדוד העבודה, חבר בגדוד העבודה. זהו היה להגדה. שמי ירום שדה, אני בנו של יצחק שדה, ואני גר כאן מאז 1949, מאז שמשפחתי התיישבה במקום. עד בנו את הבית? בנו את הבית בשנות ה-40. הפרויקט החשוב ביותר שלו לפני קום המדינה היה הקמת הפלמ"ח, שבראשו הוא גם עמד בשנים הראשונות. במלחמת העצמאות הוא היה נקים חיל השריון, מפקד חטיבת השריון הראשונה של צה"ל, הלוי חטיבה 8. בשנים האחרונות, בשנות המנדט האחרונות, היה פרס על ראשו, והוא נע ונעד והסתתר. יצחק שדה נולד ברוסיה ושרת בצבאה במלחמת העולם הראשונה. בהשראת טרומפלדור עלה ארצה ב-1920, וב-1941 הקים את הפלמ"ח עם התפיסה של לוחמה מחוץ לגדר. הדמויות המיתולוגיות של מפקדינו יגאל אלון ומשה דיין חבשו אז את ספסל הלימודים של יצחק שדה. עם פירוק הפלמ"ח הקים את חטיבת השריון הראשונה והיה למפקד חטיבה 8. שדה, איש צבא, ציוני, מחנך, הומניסט וסוציאליסט, לא זכה להגיע לצמרת המדינה הצעירה עקב אי ההסכמה שלו עם דוד בן גוריון. בסוף מלחמת השחרור התיישב ביפו בגבול בת ים, במקום שהיה קודם לכן שכונה של קצינים בריטיים. היום מורתאי חזק תמיד שרירי, שהרים פטיש יצא עשן. אהב סלעים, אהב פרחים וגם אהב שירים, אהב אישה ועוד אישה ועוד אישה. זה מונומנט מאוד מאוד חשוב, המונומנט הזה. באמת בהרים
הלך האיש להגנה. מיהר נגדחו לכל מקום שבו יורים, הלך מסכנה אל סכנה. חבר בגדוד העבודה. כן. נשמע שמקום לא נורמלי. אבן, פיסול מעשה ידיו של שדה לזכרו של פקודו האהוב מכבי מוסרי. מכבי היה דמות מיוחדת, נצר למשפחה אצילה יהודית מקהיר, שהתחנך בריאלי בחיפה, שרת בפלמ"ח כשלישו של שדה, וב-47 ניהל וארגן את השיירות ירושלימה, ונהרג במבצע יבוסי. דומה שהמחלוקת עם דוד בן גוריון על דרך ניהול המאבק המעיטה מזכויותיו של יצחק שדה. בעוד שבן גוריון חיפש נתיב בין המאבק המזוין והפשרה המדינית, יצחק שדה על אישיותו המיוחדת נתפס כמיליטריסט. ישראל גלילי, איש הביניים ויד ימינו של בן גוריון, דווקא צידד ביצחק שדה. בין כה ובין כה, הסיור בביתו מעלה את השאלה, האם עשינו די לשימור מורשתו של יצחק שדה. אני הולך ניצב ליד האבן, כביש אספלט שחור, סלעים ורחסים, ערב ואת יורה. רוני פולק הוא חבר בטלוויזיה הקהילתית של הרצליה, ומלבד זאת הוא גם נגן בנג'ו. בכתבה שלפנינו תגלו פרטים מפתיעים על הבנג'ו. הבנג'ו הוא עשוי משני חלקים בעצם עיקריים, וזה הצבא והרים. זה נקרא הרים, הוא בעצם כאן נוצר הקול. מה שקורה כשבעצם זה קורה בכל כלי מיתר, אותו פרינציפ, נוצרו גלים. הגלים נכנסים לתוך הגשר הזה, הוא עשוי מעץ מיוחד. הגלים דרך הגשר הולכים בתוך זה נקרא הראש של הבנג'ו. הראש מתחיל לעשות ויברציות, והויברציות זה בעצם המגביר. המגביר נותן את הצליל הזה.
יש כלים שהם קצת זולים יותר, שהם, יש להם פחות עוצמה. ולמה ההבדל בין עוצמה, בין כלי יותר זול וכלי יותר יקר? כאן יש טבעת, טבעת של ברזל מיוחד, שנותן את העוצמה של, של הכלי. עכשיו, כל זה יחד, נוצר כלי עם עוצמה רבה, וכמעט אתה לא צריך הגברה. למרות שהטבעת הזאת היא מאוד חשובה, מה שהכי חשוב זה העץ שמשתמשים. עץ מיוחד, יש כמה סוגים של עץ, שבוחרים בקפדנות, והם יקרים מאוד, והם עברו אייג'ינג, כלומר, הם שכבו הרבה שנים עד שהם היו מוכנים לעשייה. בעצם הסוג העץ קובע את הטיב של הכלי. דיקסילנד מיוזיק וג'אס מנגנים ככה מסתרמים. לעומת זאת, הבלוגראס מנגנים ככה. כאן המגזין שלנו לפעם. מקווים שנהנתם. להתראות במגזין הבא.